רמזי, הבנתי שאתה חוגג היום 30 שנה בשפע יששכר. אני פשוט נרגש מדי היום. יום היסטורי עבורי. יום שיחקק בספר דברי הימים של הסופר. זה ללא ספק השבוע המאושר בחיי. אם נשים רגע בצד את משבר הזהות, המועקה הנפשית ואת התקפי החרדה שזה הביא איתו, אני מרגיש שכל מה שקרה, קרה לי טובה. נו, אתה תנתק. לא, אתה תנתק. אתה ראשון. אתה מנתק ראשון. שלום. רגע, שנייה. שלום. אתה העובד החדש ששלחו לי? כן. יופי. איך קוראים לך? רמזי. רמי. נחמד. דש ולבש. בהצלחה. תודה. אז אתה תנתק ראשון. ניסים, אתה לקחת לי את הסיגריות? נו, מה יש לך? תאכלו. איזו מין הפסקה זאת? הפסקה בלי סיגריה. בוא הנה, תינוקיו. אתה רמי? העובד החדש? בן כמה אתה? בן 10? לא, כמעט בן 13. ממש יופי רמי. לא הבנתי. היא פתחה לנו פה תינוקיה? לא מספיק אני צריכה לגזל את הבן שלי יוצר? לא הבנתי. אני קופאית או גננת? תענה לי, נו, תענה לי. אני לא מתערב בזה. יופי. 13? רמי, תגיד, עשו לך כבר בר מצווה? לא בדיוק. מה זאת אומרת לא? ניס, הוא אלוף בריאה התורה, זו מעליה. אנטולי, אל תלחיץ אותו. דק אני מלחיץ. בלי לחץ, רמי, אצלנו בסופר זה משפחה. של פולנים? אף אחד לא סובל את השני. לי אין שום בעיה איתך. גם לי אין שום בעיה איתי. נותק משפחה, אנחנו עושים לך אחת פה בסופר. כוכב התארגני זיקוקיה. האמת שתמיד רציתי בר מצווה. חוץ מהקטע של הסוכריות. זה לא כואב שמשליחין אותן ככה? לא לילד, לסוכריה. מדוע לא להגיש אותן כתשורה? סוכריה. סוכר. סוכריה. תקשיב לי אביחי, זה פשוט רעיון גאוני. גם נקבל עובד מלא מוטיבציה, וגם נקבל קליפ יחסי ציבור מדהים. למה את לא עושה קצת מציפור השקט לעצמך? קליפ? מה, ישנת עם שיער טוב? הטלטלים קיבצו לך את המוח? את יודעת שזה עולה כסף, נכון? אל תדאג, מה הבעיה? כוכבה תצלם, היא מצלמת מדהים. אין מה לעשות, מישהו תמיד חייב לחשוב איך לקדם פה את הסופר. אני חשבתי... אנחנו הולכים לעשות פה אירוע שלה ביוקר. בר מצווה לילד בר תוקף על ידי בר סמכה. ובר מסד. ברבור, לא ביקשתי חיזוקים. יש לנו פה בסופר הכל. זה בר ביצוע. ובר קיימה. אולי תיקח סולם יא גמד. יותר למעלה. אפשר לקבל שירות? יותר למעלה אמרתי. הלו, יש מישהו בבית? הבית נעול. תעבור לאסתי. מרטיטינסקי, אני פתוחה. יופי שהיא פתוחה, אני כבר פה. כאן סגור. read my lipstick. אני פתוחה. ולמה סגור? לרגל שיפוצים? לרגל בר המצווה של העובד החדש שלנו, רמי. סלח לי אדוני, אם שמחתי עשה אותך לא שמח, עדיין ניתן לבטל. בר מצווה בסופר! זה חילול לקוטג'. לא ביקשתי. תקשיב לי טוב, לפני שאני מחללת לך את הפרצוף. מרטיטינסקי, אני פתוחה בהנחה שאתה מבין. אם יש משהו שאני מבין בו זה הנחה. ואני מניח במקרה הזה, כמו שאמא הייתה אומרת, If you cannot beat them, join them. בר מצווה בסופר יהיה הרבה ג'וי והנחות. רמי בר מצווה, רמי בר מצווה, רמי בר מצווה.
במצווה. ברוכיי וברוכותיי היקרים והיקרות. אם יורשה לי, יורשה. אני נרגש ממש לקבלת הפנים המרגשת. נו, אפשר להתקדם כבר לכיוון? אך לדאבוני, חלה פה שגגה שהשתגגה לה מרגע לרגע. I case my race! אני ידעתי שאתה בן 10! אני לא רמי. אני רמזי עבד רמזי. נותק, אתה להיות ערבי. אני לא ערבי. אני מיני ערבי. מהצד של אבא ערבי איטלקי, אבל מהצד של אמא יהודייה כשרה לפסח. טוב, עיבוי, אישור. חברים, ציפורה שקט פה. רמי עבדול רמזי. אנחנו משפחה מיני רמי במיני סופר. רמי רמי במצווה. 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 עוד רגע הוא יגדל, כל הסופר כאן חוקק, אפילו אביחי מתמוקק, הלקוחות גם משבחים, שירה ממתינה לרווחים, כל הסופר גאווה. רמי רמי במצווה. רמי רמי במצווה. רמי רמי במצווה. רמי רמי במצווה. עוד רגע הוא יגדל, כל הסופר כאן חוקק, אפילו אביחי מתמוקק, הלקוחות גם משבחים, שירה ממתינה לרווחים, כל הסופר גאווה. בסוף כולנו שווים, ללא הבדל של תג, מין וצבע חולצה. כוכבה, אני מבין שהקליפ אצלך. רוצה לראות מה יצא? בוא אני אראה לך. נו. רמי רמי במצווה. אוכל מעופו על זה. 1,000 שקל רצה לקחת לי החנאג' הזה. אתה רוצה שאני אשים אותך בקרדיטים בסוף? אני חברה. חבל, זה 750 איש לפחות יראו את זה. מה? מצטער, אה? אני אשים אותך, אל תדאג. זה לא ממש הסגנון שלי. זה יהיה. אין מה לעשות, מישהו תמיד צריך לחשוב איך לקדם פה את הסופר. אנחנו הולכים לעשות פה אירוע שלה ביוקר. לילד בר מצווה על ידי בר סמכה, שאח שלו זה בר תוקף. יש לנו פה הכל בסופר שלנו. בסופר שלנו יש לנו הכל במזומן. ברבור, לא ביקשתי פה חיזוקים. ממש יופי רמי. לא הבנתי, היא פתחה לנו פה דינוקיה? לא. מעולה, האטיטוד היה מעולה. לא הצלחתי אבל להגיד כי לא היה לי רוק בפה. למה את לא עושה קצת מציפור השקט לעצמך? מה, ישנת עם שיער הטוב? הטלטלים התחלקו לך? רחלי, תגע. 3, 2, 1, אקשן. מה זאת אומרת לא? ניס, הוא אלוף בעליית התורה, זו מעלית. בלי לחץ, אנטולי. תקני מלחיץ. רמזי. בסדר, בלי לחץ. לי אין שום בעיה איתך. גם לי אין שום בעיה איתי. נותק משפחה. אתה רמי? העובד החדש? בן כמה אתה? בן 10? לא בדיוק. לא, אתה נוסע. לא נורא, תעמוד, אתה לא רואה את זה. אני צריכה תפוזים. יאללה, לכי על זה, זה מבצע רק ב4.90. עוד פעם. וואלה, מה נסגר איתכם? אתם שעה לא תוסר. הוא מצטער שנתתי לכם לשתות.
אקשן. אני בטוחה. אני ידעתי שאתה... לא. היה מעולה, היה מעולה. אוריקי, מעולה. אקשן. I can't smell it! לא. I can't smell it! אריאל, די!